Coil is so sign, Becker Simico, Coil the house of a coil can low. Be a boy, the shoe, mommy, or I, you know. החסידות הגדולה שביקשה מימון מלא להסעות לחתונה של נכד האדמו"ר, עוזרו של שר השיכון גולדקנופ מוטי בבצ'יק, הוא פנה למנכ"ל משרד התחבורה וביקש ממנו להגביר את התחבורה הציבורית שפועלת מערים חרדיות לירושלים, שם אמורה להתקיים החתונה. לא מדובר בתקבור של אוטובוס בודד או משהו כזה, אלא במאות אוטובוסים שיסיעו את החסידים לירושלים בעלות מוערכת של מאות אלפי שקלים. ההנהלה של חברת אל על תועלת, אנחנו נטוס רק אם תהיה לנו הוראה רשמית מהמדינה להוציא טיסות בשבת. הוראת ממשלה, אל על פועלת בשבת. ובעצם אין דרך לא למשפחה להגיע ולהיפגש, ולא לאיש צוות להתקרב לכיוון המשפחה. אם הייתה תחבורה ציבורית, היינו כן יכולים להיפגש עם המשפחות. הנחת עבודה שבשבת לא עובדים. שוב מדובר בלחץ מצד המפלגות החרדיות שלא לקיים עבודות בשבת. האם נראה לך שבשבת בונים קשרים? לא מקימים קשר בשבת? ההסעות האלה אושרו, והבקשה הזו ממנכ״ל משרד התחבורה אושרה. אני, מירי מרים רגב, מתחייבת לשמור אמונים למדינת ישראל ולחוקיה. בעזרת השם נעשה ונצליח.